אתם חווים תחושה של ניתוק, ריחוף, כאילו המציאות לא אמיתית או אתם לא אמיתיים, תחושה מוזרה כזאת עם ראייה מוזרה ומחשבות מוזרות, כאילו אתם מרגישים שאתם מרגישים ממש מוזר וכאילו אתם משתגעים. אתם מרגישים את התחושה הזאת ואתם בני נוער, כי הסרטון הזה הוא ממש בדיוק לבני נוער שחווים את זה. התחושה הזאת נקראת דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, ואני רוצה לדבר על בני נוער, מה אפשר לעשות כדי לצאת מזה, מכיוון שאצל בני נוער זה יכול להיעלם מאוד מהר עם התייחסות נכונה. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על התופעה הזאת של דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה אצל בני נוער. ולמה דווקא אני מפרידה את בני הנוער מהכלל, אף על פי שזו אותה תופעה, מכיוון שאצל בני נוער זה יכול להיעלם ממש בשניות. המוח שלהם עדיין ספוג, הוא עדיין גמיש, הוא עדיין במצב של התפתחות, ולכן זה יכול להיעלם באמת בשנייה עם התייחסות נכונה. צריך להבין שדפרסונליזציה דה-ריאליזציה בסופו של דבר יושב על פאניקה מאוד מאוד גדולה, ולכן ככל שאתם תילחצו יותר, ככה אתם תיכנסו לזה יותר. אצל בני נוער גם המוח שלהם עדיין בשלבי התפתחות, ולכן הוא מאוד מאוד גמיש, וזה יכול להיעלם בשנייה ברגע, ובנוסף בני נוער נמצאים בתוך מסגרות, גם של לימודים וגם חברתיות, שזה עוד יותר יכול לעזור להם לצאת משם, מכיוון שהם כל הזמן נמצאים במגעים חברתיים, בעצם הם פוגשים אנשים, וזה משחרר אצלהם ומייצר אצלהם אוקסיטוצין, והם מתעסקים בלימודים, מה שלא משאיר להם הרבה זמן להתעסק בניתוק. לכן באמת לבני נוער יש את הקרקע הטובה ביותר כדי לצאת מזה כמה שיותר מהר. אני יכולה להגיד ככה מניסיון אצלי בקליניקה מבני נוער שהגיעו באמת בשנים האחרונות שמתעסקת בזה, אני גם רואה עלייה במספר בני הנוער שחווים את זה, ויחד עם זאת הם יוצאים מזה מאוד מאוד מהר, זה תמיד כמה פגישות מאוד בודדות, ככה להכווין אותם מה לעשות. ופה בסרטון הזה אני אנסה לתת את ההכוונה הזאת גם לטובת בני הנוער שלא יכולים ללכת לטיפול, כי ההורים לא מבינים מה זה, כי מי שלא חווה את זה לא מבין, או כי ההורים לא מאמינים בכל התחום הזה של בריאות הנפש, או כי מסיבה כזו או אחרת הם לא יכולים לשתף את ההורים שלכם והם לא תומכים לקחת לטיפול. אז מה צריך לעשות? קודם כל מה שצריך לעשות זה להירגע, להרגיע את הפאניקה. ככל שאתם מתעסקים בזה יותר וחושבים על זה יותר ונלחצים מזה יותר, אתם עושים לעצמכם יותר גרוע. חשוב לא להסתגר בבית, לא להימנע מדברים, אלא כן להיות פעילים, כן לצאת החוצה, כן להיות במפגשים חברתיים וכן להיות כמה שיותר בעשייה שלא קשורה לדפרסונליזציה ולדה-ריאליזציה. אני ממליצה כמה שיותר להימנע מלהתעסק בזה, לחפש על זה בגוגל, בפייסבוק, ברשתות, כמה שיותר להימנע מלהתעסק בזה, כי ברגע שאתם מתעסקים בזה אתם מפחדים יותר, ובסופו של דבר כל מה שהוא מפחיד, מלחיץ, מכניס לסטרס, הוא מה שמעודד את זה, ולכן פשוט להימנע מזה. יחד עם זאת, אם זה יתחיל מקנאביס או מאלכוהול או משהו ששם יש טריגר, כן צריך לטפל בחוויה הטראומטית הזאת ברמה של התת מודע, כן ללכת לטיפול בתת מודע ולטפל בדבר הזה. אם אתם לא יכולים ללכת לטיפול כזה כרגע, כן להימנע. זאת אומרת, לא ללכת ולנסות לעשן או לנסות לשתות, אם זה מה שתתחיל לכם את זה. כן להימנע. אף על פי שאתם בני נוער, זה בכלל לא חוקי לכם. אני יודעת שיש בני נוער שכן מעשנים וכן שותים, אין מה לעשות, זו המציאות. אני לא שוטר ואני לא פה כדי לחנך אף אחד. יחד עם זאת, אני רוצה להגן עליכם מתחושות נפשיות לא נעימות. אם זה יתחיל משם, לא לחזור עד שאתם לא הולכים ומטפלים בחוויה הטראומטית, מכיוון שאם אתם פשוט תחליטו ללכת ולחזור, זה יחזיר את החוויה הטראומטית. מה שחשוב זה לשמור על שינה טובה, לישון מספיק, להשתדל לישון בשעות קבועות ולקום בשעות קבועות, אכילה, לאכול, זה מאוד מאוד חשוב, כי מחסור בשינה ומחסור של אוכל יעמיק את תחושת הניתוק, או יגרום לתחושה של ניתוק, מכיוון שלגוף ולמוח לא יהיה מספיק אנרגיה, ולכן תהיה תחושה של ניתוק. ובנוסף פשוט להרגיע ולהתעסק בדברים חיוביים. בגלל שאתם בני נוער זה פשוט יכול להיעלם לכם בשנייה, ברגע שאתם נכנסים ללופ של לחץ ואימא'לה ומפחיד, אז ככה גם הניתוק יתחזק. אני יכולה לתת לכם דוגמה למישהי שזה התחילה מקנאביס, ובאמת איזה יומיים אחרי שנרגישה בתוך הלופ הזה, באמת אני לא יודעת איך, היא לא מצאה בגוגל את כל הדברים השליליים שאנשים מוצאים כשהם מחפשים, היא הגיעה ישר אליי ואמרה לי, ראיתי את הסרטון שלך, אני מרגישה את זה, מה לעשות? אמרתי לה, תירגעי, הכל טוב, זה רק חרדה, זה יעבור לך ממש, תני לזה יומיים 3, כשאת רגועה ואת בהרפאיה, תעשי ספורט, תעשי מדיטציה, תהיי עם חברות, תעשי דברים שאת אוהבת, באמת תוך שבוע עד שבוע ככה זה כבר באמת ייעלם לגמרי. תהיי בסבלנות, תעשי דברים שאת אוהבת בזמן הזה. באמת, תוך שבוע
זה נעלם לה. למה? כי היא נרגיעה, היא קיבלה תשובה. אמרתי לה גם, עזבי, אל תחפשי בגוגל, אל תתעסקי בזה, את תמצאי כל מיני שטויות, וזה פשוט יעשה לך רע. ובאמת זה מה שהיא עשתה, ואחרי שבוע זה עבר לה. איך אני יודעת? כי אחרי איזה חודש הלכתי להודעה ושאלתי אותה, מה איתך? הכל טוב, הכל בסדר לך? לוודא שהכל בסדר. והיא אמרה לי, כן, זה באמת נעלם לי אחרי שבוע, תודה. אז ככה, ברגע שאנחנו נרגעים ומשחררים, עושים דברים שאנחנו אוהבים, מתעסקים בדברים חיוביים, נפגשים עם חברים, מתעסקים בלימודים, באמת עושים דברים טובים שאהבנו לעשות, אפילו אם אנחנו מרגישים חסום רגשי, זה דברים שאהבנו לעשות, מתעסקים בחיובי, אז באמת אנחנו יכולים לצאת מזה, וכמו שאמרתי, אצל בני נוער זה יכול להיעלם בשניות, לבני נוער יש בדיוק את כל הדברים שצריך כדי להעלים את זה, באמת בזמן הכי קצר שיש, גם בגלל שהמוח שלהם עדיין בשלבי התפתחות, אז הוא גמיש, וגם בגלל שהם נמצאים במסגרות שהן חברתיות, לדוגמה בית ספר, תיכון, אם אתם נמצאים בחוגים וכולי, ואז יש חברים ועניינים, יוצאים, פוגשים, עושים, אז יש תמיד ככה אינטראקציות חברתיות, מה שגורם לשחרור אוקסיטוצין ודופמין במוח וסרוטונין, באמת כל החומרים הטובים, בכלל להיות במפגשים חברתיים זה מאוד מאוד בריא, טוב וחשוב, וגם הם נמצאים במסגרת של בית ספר, כך שהם כל הזמן נמצאים באיזושהי עשייה, ויש להם איזושהי שגרה, והם לא יכולים פשוט להסתגר בבית בלי לעשות כלום, בלי לראות אף אחד, שזה הכי גרוע. ואנשים שהם בוגרים, בגלל שיש להם מחויבות של עבודה וכאלה, אז זה קצת אחרת וזה מורכב. וככה גם בגילאים בוגרים אנחנו לא רואים את החברים שלנו כל יום. ולכן זה קצת שונה. אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם. אם הוא עזר לכם, אתם בני נוער והוא עזר לכם, נתן לכם ככה איזשהו ערך, תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שיגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!